אז קודם כל, תודה. תודה שנתתם לי את הבמה הזאת ולהיות כאן. אני כבר פעם אחת עשיתי טעות של לדבר אחרי רוני. זו טעות מאוד מאוד קשה שאני לא עושה אותה יותר. גם משום שהיא נועמת מדהימה, גם משום שהסיפור חיים שלה הוא מדהים, אבל גם משום שאנחנו בעצם מייצגות פה, ואני חושבת שזה באמת הדבר המיוחד, את שני הדורות. דור אחד הוא באמת דור שכבר עשה אקזיט, ודור אחד של יזמות וגיוס כסף וגירוד טיח מהקירות, שזה בעצם מה שאני ככה באה לספר לכם קצת. אני באה לדבר קצת על התפקיד של יזמות וכמה זה קשה, אבל אני מספר טיפה על וויידסמוק, שזה הפשן והאהבה שלי הגדולה. את וויידסמוק הקמנו ב-2004, אני, יחד עם בן זוגי שהוא שותפי בכל, שהוא היה בעצם VP R&D. המחשבה מאחורי וויידסמוק הייתה להקים וליצור תוכנה שבעצם עוזרת לאנשים לכתוב יותר טוב אנגלית. כלומר, זיהינו איזשהו צורך אדיר. היום התוכנה הזאת באמת נמצאת אצל מיליונים של יוזרים, מורידים אותה 50,000 איש ביום, ואנחנו מאוד מאוד גאים על הסימן שאלה הגדול הזה שהתווסף ובסוף נוצר. אני אראה קצת את המוצר, אבל נדבר בעצם על כמה דברים כלליים מאוד מאוד חשובים. האחד באינוביישן הוא הטכנולוגיה, זה בעצם המרכיבים שאני חושבת שהם באמת עושים את היזמות מוצלחת. השני זה הביזנס מודל, שזה מה שכולם שואלים אותי היום. האונליין מרקטינג, שזה הפשן הגדול שלי לדעתי, זה הכלי החשוב ביותר שיכול להיות ליזמים היום. הצוות, שאני מאוד מאוד מאמינה, ואני יודעת שלרוני כמעט ולא היו שותפים בהצלחה הגדולה הזאת, וככה היא סיימה בעצם את ההרצאה שלה, אבל אני מאמינה מאוד מאוד גדולה באנשים. אני חושבת שטכנולוגיות, ואני רואה את זה כל הזמן, יש המון טכנולוגיות מדהימות שפשוט לא מתקדמות לשום מקום, משום שהאנשים באמת לא לוקחים חלק אמיתי בתוך הדבר הזה, ועל ה-market opportunities. אז קצת על innovation וטיפה על וויידסמוק. סימן השאלה הגדול ביותר שהיה בוויידסמוק היה אם הדבר הזה עומד לעבוד, משום שנעשו המון דברים בתחום של Natural Language Processing שלא עבדו. ואני זוכרת שהצגתי את המוצר הזה ב-2004, זו הייתה תקופה מאוד קשה, זו היה פוסט בועה, ואנשים שאלו אותי כל הזמן את השאלה הזאת, למה זה הולך לעבוד? נעשו שם מאות מיליונים של דולרים נשפחו ב-IBM ובמייקרוסופט וגוגל למלכי ה-Did You Mean, ולמה דווקא החברה הקטנה הזאת, ואפרופו נשיות, תכף אני אגע קצת בנקודה הזאת, כי כשנכנסים לקרן הון סיכון, אני וסמנכ"ל השיווק שלי, או אני וסמנכ"ל הכספים שלי, כמעט לא קרה אף פעם שמישהו פנה אליי או חשב שאני מנכ"לית של וויידסמוק, ועד היום, שנכנס שליח פדקס למשרד, הוא שואל איפה המנכ"ל. ואני חייבת להגיד שהיום, כשאני מנהלת אופרציה שרק בארץ היא 65 אנשים, מאוד קשה לי להבין את העניין הזה, כי אני חושבת שבסופו של דבר חברות קטנות, סטארט-אפיסטיות, אמיתיות, עם המון אמביציה, הן חברות שבאמת אנשים פשוט מתים על המוצר שלהם. והפשן הזה, הפשן של האינוביישן הזה שקיים בטח אצל הרבה ממכם, הוא מה שבאמת מזיז טכנולוגיות קדימה. כמה יזמים פה בקהל? וואו. כמה רוצים להיות יזמים בקהל? מעולה. אז אני, אלה אני מאמין שלי על העניין הזה של יזמות ועל וויידסמוק בכלל. בראש ובראשונה אני אראה לכם את המוצר, כי הוא באמת הפשן שלי, הוא מה שלקח אותי ממקום אחד ושם אותי במקום אחר, וזה בעצם המוצר של וויידסמוק, אני אשמח שתורידו אותו גם כדי להתנסות בו. בעצם מה שהמוצר עושה, הוא עוזר לאנשים לכתוב יותר טוב אנגלית. אדם כותב משפט פשוט באנגלית, והכלי שלנו עוזר, נותן לו אג'קטיבים ואדברבים, מחליף מילה במילה, ובעצם מתפקד בתור איזה סוג של טיוטור לעניין הזה. וגם לנו, כשבאנו והראינו את הרעיון הזה, אנשים פשוט לא האמינו שזה הולך לעבוד. וגם לנו היה סיפור כזה שבאמת גייסנו אנשים שהם טובים ביותר בתחום הטכנולוגיה, והאמנו בהם. אז קצת על איפה שנמצאת החברה היום. החברה, כמו שאמרתי, 65 אנשים, עם המון פשן בעיניים, עם פטנטים, עם הורדות עצומות ברחבי העולם. ובאמת, היום שאנחנו כבר ברבניוז של מיליונים רבים של דולרים, קצת יותר קל לדבר על הדבר הזה, אבל כשנכנסים אליי יזמים, יום-יום אני רואה יזמים בכל מיני מקומות, אני רואה כל הזמן את השאלות האלה, ואני אומרת שכשאתה מאוד מאוד מאמין במשהו, זה הזמן שלך לקחת אותו ולהתקדם איתו לשלב הבא. כי השאלות המטופשות האלה שאני שומעת ושמעתי בקרנות הון סיכון כל הזמן, ודרך אגב היום אני נפגשת איתם והם אומרים שכל הכבוד ואיזה יופי ווויידסמוק וגדלה ואיזה נחמד ונהדר, אבל השאלה הזאת של מה בעצם המודל העסקי שלך והאם זה הולך לעבוד
וכל השאלות האלה הן שאלות באמת מאוד טובות, אבל הן באות ממקום מאוד מאוד אקדמי, מאוד מאוד סטרילי, מאוד מאוד חד. ואני מאמינה שהעולם האמיתי ואינוביישן וטכנולוגיה והצלחה דווקא באים מהבטן ודווקא באים מהלב. אז אני אספר קצת על הביזנס מודל. אני זוכרת כשהתחלתי את White Smoke, הופעתי בכל מיני מקומות וגייסתי כסף מאנג'לים מאוד טובים בתעשייה, ותכף אני אספר איך עשיתי את זה. אחד הדברים שאנשים שאלו אותי, זה איך הדבר הזה הולך לעשות כסף. אני אפילו זוכרת קרן הון סיכון אחת, שאמרה לי בפירוש, ופגשתי אותה פשוט בשבוע שעבר, והיא אמרה שזה מדהים מה שקרה ל-White Smoke, ושזה סיפור הצלחה גדול. והיא אמרה לי, אני זוכרת שהצגתי ופתחתי את המצגת, והיא אמרה לי, איך את אומרת שקוראים לך? ואני אמרת, והיא הייתה אישה, אמרתי הילה, אז היא אמרה, את נראית לי בחורה מאוד נחמדה. לכי תעשי משהו אחר עם החיים שלך. כי זה לא הולך לעבוד, וגם אם זה יעבוד, זה פיצ'ר בוורד, ואף אחד לא יקנה את זה. והיום, זה לא שאנחנו עדיין עשינו את הדבר שרוני עשתה, אנחנו עוד לא באקזיט, אבל אנחנו כבר רואים איזה סוג של קרייבינג אדיר בעולם לטכנולוגיה הזאת. ואנחנו כבר חתמנו הסכמי שיתופי פעולה מדהימים עם חברות הגדולות ביותר בעולם בעצם, ובאדיוקיישן. והמסר שלי כאן, כי ביקשו ממני לדבר קצת על טיפים ועל אינוביישן ועל מה שאני חושבת, זה שזה בעצם הכל בא מהבטן. זה הכל בא מהאמונה. וזה הכל בא ממקום של לקחת איזשהו צעד קטן ולפתור וללכת מסביב ולעקוף כל מיני מכשולים. אז הביזנס מודל שלי בתחילה היה ביזנס מודל כזה. אנחנו מייצרים תוכנה. אנחנו מוכרים תוכנה. כמו שאתה נכנס לסטימצקי, אתה קונה תוכנה, כך אנחנו נפתח חנות קטנה באינטרנט, אני ולירן בבית, וככה לאט לאט אנחנו נגדיל את הדבר הזה. אבל גילינו כמה דברים מדהימים. א', שהטכנולוגיה הזאת היא באמת מורכבת מאוד, ושנדרש לה כסף רב, ושצריכים לגייס בשביל זה פרופסורים מהרווארד ומאוקספורד, ולייצר מילונים, וללמד את המחשב להבין טקסט, כיוון שזה באמת מאוד מורכב. ואחרי שעשינו את כל הדבר הזה, גילינו שגם למכור באינטרנט זה לא כל כך פשוט. ואתה יכול להקים אתר באינטרנט, אבל אף אחד לא יבוא לחנות הזאת אם לא תביא אותו לחנות הזאת. ומתוך החנות הזאת אתה צריך גם ללמד לעשות קונברז'ן, ואת כל הלימוד הזה עשינו בתהליך של בערך 3 שנים. אבל אני רוצה להגיד שאחד הדברים הכי מדהימים באינטרנט מרקטינג ובבניית ביזנס מודל בכלל, שזה לא דבר אבסולוטי. אתה יכול ללכת לדבר הזה, לנסות אותו, ואם הוא לא עובד כל כך טוב, לנסות משהו אחר, ואני רואה את זה כל הזמן אצל חברות, למשל, אנחנו חשבנו שאנחנו נמכור בעיקר לאנשים שהם לא דוברי אנגלית. Make sense, נכון? אתם רוצים לכתוב קצת יותר טוב אנגלית. אבל כשהתחלנו את White Smoke, גילינו שמי שבעיקר קונה את התוכנה הזאת, זה אנשים שהם דווקא כן דוברי אנגלית. וכשהתחלנו למכור להם, יצרנו כל מיני אלמנטים ויראליים מאוד מאוד מעניינים, ושם דווקא הייתה נקודת ההצלחה שלנו. ואז הסתכלנו סביבנו, וראינו שבעצם אפשר לייצר הרבה מאוד הכנסות מטולברס, שהיום העולם הולך לכיוון של טולברס, שאפשר לייצר מקור הכנסה נוסף על ידי זה שהיוזר יקבל בעצם תוכנה בחינם, יוריד אותה, יחפש, אנחנו מקבלים הכנסות מגוגל, אנחנו מקבלים הכנסות מבינג, כל הדבר הזה וכל התהליך הזה שהוא כנראה אולי מלאה אתכם עכשיו, הוא בעצם סוג שלי להגיד לכם שביזנס מודל זה דבר דינמי. אפשר להתחיל במקום אחד ולסיים בו במקום אחר. אז קצת על אינטרנט מרקטינג בכלל. אני לא יודעת כמה מכם הם יזמי אונליין, אבל מאוד מאוד חשוב לי להגיד כמה מילים על הדבר הזה. תשמעו, זה עולם ומלואו, וזה עולם מדהים. העולם של אפיליאט מרקטינג למשל, אתם יודעים כמה מכם יודעים מה זה אפיליאט מרקטינג? מעולה. העולם של אפיליאט מרקטינג, שהם סוג של ריסלרס ודיסטריביטורס באונליין, זה עולם מדהים. אתה יכול לשבת בבית, וזה הסיפור שווייט סמוק נחשב בעיני גוגל, זה סיפור הצלחה כזה גדול, משום שלמעלה מ-8,000 אפיליאטס מכרו אותו כבר ממש מרגע שהתחלנו ברחבי העולם. זה יכול להיות ילד שמוכר אותך מהוובסייט שלו והוא יושב בפתח תקווה, וזה יכול להיות אתר ענק כמו dictionary.com. והחוכמה לייצר אינטרנט מרקטינג מהבית, הוא באמת להתחבר לכל הפלטפורמות האלה ולקפוץ הלאה. הדבר הנוסף שאני מאוד מאוד ממליצה עליו, הוא קמפיינים של PPC.
אם תסתכלו בסקסס סטוריז של גוגל ושל בינג, תמצאו שם את ויצמק בתור סקסס סטורי אמיתי. משום שאנחנו התחלנו את הקמפיין של הקמפיין פר קליק בתקציב של $500 לחודש. והם היו $500 שלנו. ואנחנו פחדנו נורא. וכל קליק שנגע וכל דבר שירד, אנחנו ממש קמנו בבוקר והסתכלנו, ואפילו לפעמים לא ישנו בלילות, מה הולך לקרות לאותם $500. היום התקציבים שוויצמק מציעה בגוגל הם מאות אלפי דולרים בחודש. כי אנחנו רואים שהקמפיין הזה הוא דבר מדהים. אפשר לפתוח בו גיאוגרפיות שונות. כבר לא צריכים לנסוע יותר כל כך לכל מיני מקומות בוונקובר. אפשר פשוט לפתוח שם קמפיין PPC ולהבין אם יש באמת שוק שם. כבר לא צריך לשלוח יותר מישהו עם עניבה ועם חליפה לטורקיה כדי להבין כמה בטורקיה מוכנים לשלם עבור המוצר שלך. אתה יכול לתרגם את המודעה הזאת ולפתוח אותה שם ולהבין כמה באמת היא שווה. לא מזמן, לפני כמה ימים, פגשתי איזשהו יזם מדהים שלפני שהוא פתח את הסטארט-אפ שלו, הוא פתח קמפיין בגוגל על מוצר שלא קיים, כדי לראות כמה ביקוש יש לדבר הזה וכמה אנשים מוכנים לשלם. זה דבר מדהים. ועם הדבר הזה, הוא הלך לקרנות הון סיכון. אז אני רוצה להגיד, גם היום יש פרופיל מאוד מאוד ספציפי למי שמגייס כסף בקרנות הון סיכון. וגם היום השאלות ששואלים בקרן הון סיכון, ואני רואה את זה כל הזמן אצל חברים, הן מאוד מאוד שבלוניות. אבל תעשיית ההון סיכון לא הצליחה כל כך בשנים האחרונות. והסיבה שהיא לא הצליחה כל כך בשנים האחרונות זה שלפעמים המקובעות הזאת מביאה אותם למחשבה מאוד מאוד לא רנדומלית. אז אני כן ממליצה לגייס כסף איפה שאפשר, ואני חושבת שכסף הוא דבר שבאמת דוחף, במיוחד אונליין מרקטינג, ואני מאוד ממליצה על העניין הזה. צ'אנל נוסף ומאוד מאוד חשוב של אונליין מרקטינג הוא SEO. תדעו שבארץ יש מעצמת SEO, Search Engine Optimization, מדהימה. יש פה מוחות מדהימים. גם רוב תעשיית הגיימינג ומקומות אחרים, Dark Sides of the Internet, נמצא פה בישראל, אבל גם המון software development נמצא אצלנו. ואני מאוד מאוד ממליצה לכל אסטרטגיות אונליין להתחיל דווקא במקום הזה. אני רוצה קצת לספר על עולם הסרצ'. עולם הסרצ' הוא עולם ויראלי ומדהים. אם אתם מתחילים אונליין מרקטינג, אני מאוד מאוד ממליצה שתלכו למס מרקטינג. אני חושבת שאחד הדברים המאוד מאוד דינמיים שקורה ביזמות, זה שאנשים מאוד מתקבעים על התוכנית העסקית שלהם. אני פוגשת יזמים שלא משנה מה, יש להם תוכנית עסקית שהם בנו, איזה סוג של אקסל, ושם הם נשארים. אני מסתכלת עליכם עכשיו ואני רואה המון יזמים שהם בתחילת הדרך, ואני אומרת, אני נמצאת כל כך רחוק מהביזנס פלן המקורית שלי. אני נמצאת במקום אחר לגמרי. אני מוכרת לנייטיב ספיקרס ולא לנון-נייטיב ספיקרס. אני מוכרת במוצרים אחרים, אני הוספתי להם קשת של מוצרים אחרים בתחום הטרנסליישן, שאם הייתם אומרים לי לפני 4 שנים שאני אעסוק בטרנסליישן, הייתי אומרת בשום פנים ואופן לא. אני חושבת שהדרך באמת להצליח זה להסתכל על הדברים, ולקחת מהם רק את מה שצריך, ולשנות קצת הלאה. אז אני מאוד ממליצה. Social networks. חלק מהדברים שאני מדברת פה מדבר רק לחלק מהיזמים, אבל אני חושבת ש-social networks מדבר לכולם. העולם השתנה. Social networks הפך להיות משהו מאוד מאוד דינמי ומאוד מאוד חשוב. לא משנה באיזה מיזם אתם כמעט, אפשר לשווק אותו ב-social networks. אני מכירה מוחות מדהימים בתחום הזה. אני חושבת שמי שמצליח באמת לפצח את הווירליות ואת הדינמיות של social networks, יכול לעשות פלאים, גם בקונסיומר, אבל גם ב-B2B. אז אני מאוד מאוד ממליצה על העניין הזה. והחשוב מכל, organic, brand awareness. אחד הדברים שאני למדתי בתהליך הזה של בניית עסק, זה שיזמים אף פעם לא חושבים יותר מדי על העניין הזה. הם חושבים שזה מאוד מאוד חשוב להוציא דולר אחד, הם חושבים short term. ואני אומרת חשיבת long term מתחילת העסק, עוד מלפני הביזנס פלן. Brand awareness.
PR'ים למיניהם. זה סוג הדברים שבאמת אני חושבת שצריכים להשקיע בהם בעסק קטן שגודל. ועוד כמה דברים שאנשים לא כל כך אוהבים לשמוע, אבל אני חושבת שבאמת זה הטיפ שלי אליכם. מיילרס ופופ-אפס. אנשים מאוד מאוד נרתעים מהסיפור הזה של מיילרים, ויש המון דברים שקשורים לספאם, ויש המון דברים שקשורים לכל מיני דברים סליזי. העצה שלי למי שפותח עסק בתחום האונליין היא ללא ספק מיילרס ופופ-אפס. קצת על האונליין סטור. כמה מכם קונים באינטרנט? מעולה. היום אנשים עושים הכל באינטרנט, זה דבר מדהים. אנשים קונים מכוניות באינטרנט, אנשים טסים באינטרנט. אני חושבת שאחד הדברים הכי מדהימים לכל עסק הוא לפתוח אונליין סטור כבר מהיום הראשון. ואני חושבת שבעניין הזה באמת צריך לבנות אסטרטגיה. ניסיתי לתת פה קצת טיפים מאוד מאוד טובים בעיניי על הדברים שאני לא השקעתי בהם מספיק בתחילת הדרך, אבל אני רוצה לחזור שוב לעניין של טים. אני מאוד מאמינה בטים. אני חושבת שהכל בסופו של דבר אנשים. אני רואה את זה בהמון המון חברות, ואלה שלושת הדברים שאני חושבת שצריכים להיות בטים שלכם. ואני חושבת שהם צריכים להיות מרגע השותפות ואחר כך עד רגע הגיוס. Spirit, innovation, originality. קחו לכם מישהו שאתם יכולים לסמוך עליו. רוני דיברה קצת על זה, על באמת לזכור את האנשים הנכונים. לכו עם הבטן. תבנו לעצמכם צוות שאתם מרגישים שאתם יכולים לסמוך עליו. זה לא הולך להיות פשוט. במקרה שלי זה היה קצת יותר קל, משום שאני ובן הזוג שלי, אנחנו ביחד בעניין הזה ואנחנו נשואים ואנחנו שותפים בכל, גם בילדינו וגם בסטארט-אפ. אבל כשאתם בוחרים והולכים קדימה לאיזה סוג של מיזם, אני העצה הקטנה שלי, לכו עם מישהו שאתם באמת סומכים עליו. ולא רק עליו, אלא על היכולות שלו. ולא רק על היכולות שלו, אלא על הספיריט שלו. כי תדעו שהולכים להיות המון קיר ועוד קיר ועוד קיר, ובתוך המבוך הזה אתם חייבים להגיע לדרך הנכונה, ולדעתי הבן אדם שתצעדו איתו ביחד, הוא הבן אדם שאתם תצטרכו ללכת איתו, והוא עסק מאוד חשוב. ועוד משהו אחד שאני נתקלת בו הרבה. Market opportunities. לא לפחד ממרקט שיש בו שחקנים. אני רואה את זה כל הזמן. אנשים נורא נורא מפחדים מתחרות. אחת הבעיות למשל שהיו לווייט סמוק לפני שהיא גדלה, זה שלכל מקום שאני הלכתי, אנשים שאלו אותי, ומה התחרות? והייתי צריכה להגיד, אין לי כל כך תחרות. אין לי כל כך תחרות הזה, זה דבר מאוד מפחיד. זה מפחיד למשקיעים, זה מפחיד ליזמים, זה מפחיד לעובדים, זה מפחיד לכל בן אדם. אם אין תחרות, יש בעיה. יש בעיה משום שכנראה אין שם מספיק צורך. אז אני אומרת, ברמת המרקט אופורטיוניטי, תבדקו שבאמת יש מרקט אופורטיוניטי, ושבאמת אתם עושים משהו שהוא באמת אינובייטיב, אבל לא צריך לפחד מתחרות, ולא צריכים לפחד מפטנטים. ואני שומעת כל הזמן, אני לא יכול לגלות, כי אני עושה משהו יותר מדי מורכב. ואני אומרת שאחד הדברים באמת שדוחפים חברות קדימה, ואני רואה את זה כל הזמן, זה דווקא הביטחון הזה, זה דווקא האמונה הזאת של אני עושה משהו קצת יותר טוב במקום הספייס הזה, ואני שם שנייה את האגו שלי טיפה בצד, כי אני יודע להיכנס בספייס הזה וגם ירכשו אותי, כי אני יכול לעזור להם במשהו ספציפי, או אני אוכל לבנות איזה שוק, איזשהו מרקט מאוד גדול בספייס מאוד ספציפי. אז המסר שלי הוא לא כל כך לפחד. אז ככה רציתי רק לסיים באיזשהו משהו שאמר וודי אלן. If you're not falling every now and again, it's a sign that you're not doing anything very innovative. ורציתי להגיד לכם ולאחל לכם המון ברכה באינוביישן שלכם ובדרך שלכם, בהצלחה שלכם, ולהודות לכם שוב על המעמד הזה. תודה.